ויראה בני ובני בני, כולם אהובים, כולם מרורים, עוסקים בתורה. שניה וזה ככה, תדבר ונחת מהם, וכל בנייך נמודי אדוני, ורב שלא בנייך. שניה בעולם הזה, טוב זכה לעולם הבא. ועליכם, בשלות טובות, בשעות הנחמות. אמן ואמן. רוצה שהרב יברך את אשתו. מה שמה? ציפורה פרידה בת חנה. פרידה בת חנה.